מחיקו, מה סומנו סגואל כמו אקי. במניין פרינסיפל אקי, סס פרסונה, סס פרסונה, סבן לנה אותו רוגה, אותו סלוט. היה איפה הרדה, ביום הפרטה. וזה כל מה זה גרו מיוגים המידות, ויעבור, סירון, סירון היה כמניין, איזה דחילון ויעבור, אגיד לו פרסונה אלרן אין העמידה, או אין קראת שמה, או כלכל וגר, ואיזה כדחילון ויעבור. לפורקי סירון, כאיזה טבס איזה את השוטו, איזה דחילון שהיה מניין, ואיזה פרסי סיפר, איי דיאס, דיאס שכינה השורה, שכינה השורה, פה זה דיסיר, את גיב המידות. כן, הרצון, אמרתי לו. אז במוס, עשה פבור דאלוס. הנה, כמו ששימוזה לך. פבור דאלוס, י"ג מידות שנציסיתה מניין עונו את דיסקוסיון ופוירפה אנטרה לוס ראשונים וגאונים. האימות של גאונים כדיסן לא נציסיתה מניין. אבל נציסי י"ג מידות פה כמו תפילה. תפילה פה נציסי עושים מניין. נועד קדושה. הראשונים תמיד נציסי כנו נציסיתה מניין. נוסד אותו לקבלה, הפוזמות הראשונים כדיסא כנסיסית המניין. אבל תורות מודו, אי דיסקוסיון לדוס אופיניונת. איתונסס. סלמות און דודה, זה פועל דיסיר, פורסם אותי. אותו דודה כאיספק שקה. אי, הלכה, שיהיה כמניין. ואיסטה פועל אלכנן בקטן האי, ורזה נוסטוס. שי? ורזה סטן, אביירטו, הפועלת את אביירטה. אי ארגונוס דיסא דאזוס קונסידרה דאסא תפילה כל מניין קופלטה. תנוסות לתנמת מניין. ואיזו תלמיס פה מניין, איזו פרסיפל פה נוסטרוס וקונסידרה כל מניין. פוקי היה כמניין דדיאט. ואי אסתה מהנות, פודק עשו. אי ארגונוס דיסא עשי, ארגונוס פוסקים, ארגונוס כנו. וסולמת פודק קונטסטר אמן, פרנו קונסידרה תפילה במניין. אינטונסט. סיגון לתא אופיניון, כס, זה איזוס כסי פרסיפל קונוסטרוס. איתו עשת איזוס דיסטס, ססנה כי אי דיאס, אי דיאס חונטו אי דיאס, שכינה סריה, שכינה סריה, פעיל ג' מידות, לא ניתן לתוס קונטסטרס, כפי צדק, שכינה סריה, דונס קריסטו דינאי תוסי. יסירון ספק ספקה, ספק ספקה, הוא איזה הפוזר פרסיפיל ג' מידות. יסירון ביין, אס אס כג'וזיו ללמד זכות, פרו זיון לא פיין סדר לך את השיח. פרימרו זה אלא כוס הפרימרו זה נוסות את המזלוי הדירות ראשונים דיסטן כניסיתה דיסיר נו פועל דיסיר י"ג מידות יחיד את הגבול כמו קדושה זה נוסות את דיסיר קדושה סולות תמיין הכי נו פועלת. עיתון זה זה אסל המזלוי הראשוני ומקובלים מוי פוארטה זה את השיח. ותמל כדיסה ויעבור סולו. סגונדו, איזה אופיון סבנו את ההלכה? זה איזה קונסידריה כמו מניין. איזה סולמנטי, איזה פה זה קונטסטר המן קונטסטר. הוריסה דיסיר סולות איזוס, סי פרסונה זו סטי פרסונה סינוס. סינוס רוס, אסתה תמיין קונטה למזוגה זו בשני. נתון את איזה מניין כנסית אשר, תהנה את דוס פרונוס כאשר. וניר מסם פרענו, ועשם תפילה קונה פרימרו. סגונדו אופציון, נסיב היעבור קונטה מהמקרא, וקונסידרה כמו יחיד ואומר ויעבור. קונטה זה פועלתים ויעבור. איזם דיונס או פועלת כאלה, האם ויעבור. סולה לבית, כמו לר פסוק ולר מוסקר פסס, ואני לא יודע. זה כה? זה תורה כל תאמין. האורה מניאנה וזאת השם תנות פדיון הבן. זה לא תנות פרגונטה. פועלת הסיר מניאנה תחנון וידוי או לא? אין מיוחד. איזה פגודה דיפיסית. אי מחלוקת הפוסקים שפועל זה או לא. המנחת יצחק דיסק כן לא, דיסק את החנון. שיחות פגיון הבן, איזה סולמנטה, פוקיטו מס פועל כזה בר מצווה. לא נומה, בר מצווה לא, בר מצווה דיסק את החנון, זה מי פגיון הבן, זה דיסק את החנון. פוקי סולמנטה פגיון הבן מס פועל כזה פוקיטו זה בר מצווה, נא למה. לא איזה בודה, עשיתי דיסק מיוחד יצחק. זה אותו מול הפרח לבן. כן, זה יכול,
זה תקרא לבין מה זה בר מצווה. כותבו לנו סטטוס בר מצווה, כן? כן, זה איזה איזה, איזה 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 טוב, זה נקרא מיד. זה נקרא מיד. בר מצווה סמוך לא עושה. כמו שבחתונה, אפילו באים רק עם הרופה, כבר סופיציאנטה קונסידרה לאלגריה. כאן, זה מה אתה עושה. אינטונס לפורסת מוטיב, עושה, אם אתה רוצה לרוצים, חכם יצחק תלמד היום כל הלילה, זה סיום מסכת, וגמר את הסיפור. אינטונס לפעד לעשות סיום מסכת, זה מיד. יתורס יסתי, זה פדיון הבן, אי אותו פוסקים כדי סקטי. יתורס פדיון הבן, נשמד זה בר מצווה, קוסום את זה נוסד מוזיסה תחנון, תמיין פדיון הבן, נוזיסה תחנון.